פינקי פיינשטיין אומר שזו לא קונספירציה כמו שאתם מנסים להציג, זה ניסיון לחפש את האמת, בשעה שאין עיתונות חוקרת בישראל. אני לא מפיץ חומרים בעייתיים, הבעיה אצלכם, אצלנו. בישראל מתקיים ניסוי בבני אדם המפר את קוד נירנברג לגבי הסכמה מודעת או מדעית, וזהו למעשה פשע נגד האנושות בשידור חי בחסות הממשלה. אתם מעבירים את הפאניקה והדיקטטורה לציבור. עוד תגובות, דני...